אז מה קורה חברים? כאן יעדים על סקיבות סרטון. היום בסרטון אנחנו הולכים... סיימתי את כל הקווסטים פה. אין לי פה שום קווסטים חוץ מהקווסטים של הבטל פאס, אבל אסור לי לקנות אותם. כאילו אם היה לי את הבטל פאס כל זה היה שלי והייתי יכול להשלים, אז בואו ננסה להשלים להקצת דברים שיש לנו וננסה להגיע לכוכב העגלי שבטיר 50. אז בואו נשחק. הפעם בל לשחק עם אדגר אזור חם. גם עשיתי לו סקין חדש, סקין די יפה. הוא גם קיבל מקום חדש בעיון לא מזמן. עכשיו נתחיל לשחק. אוקיי, משחק, זה מתן את המשחק. אני אעשה לכם, אני אגיד 3, 2, 1 וכל זה ייגמר. תבדוק את התוצאה 3, 2, 1. אני לא יכול לעשות את זה. טוב, אני אעשה את זה. אוקיי, אז אנחנו במשחק שלהם. יאי, אני מפרק פה את כולם, אני גבר, אני חייב להתחבט לפני שאני אמות. טוב, עכשיו זה מספיק חיים כדי לעלות לבמה מה שאני קלטתי. טוב, אני די מת פה. טוב, אני עברתי את הגדג'ט הזה לפסל אותו, אני חייב להשיג את ציודי שאני מקבל פלוס גדג'ט אחד. אנחנו נפסיד לגמרי. יש שאני אין לנו שוב. תודה רבה לך פרקור. עכשיו הסקין הזה עלה 49 ג'ימס. וגם יהיה עליו מבצע. ולש אותו, דבר עשה. אז זה כיף לי, אבל גם כיף למי שיקנה ב-49 האלה, כי שאפשר לעשות גם מלספקם ודברים. טוב, סדנו. תפוי. שלכם בקצרה קאט. ושתרגעים הפסדנו, נעשה להם פה קרניים. והנה קרניים עשינו להם ופרצוף. בום, כפי שאתם רואים, עשיתי במקום, אני לא יודע למה אני מרביט לעצמי, אבל בוא נצא מכאן. גם יצאנו לשחק חדש בברול סטאר. אני לא כל זה רוצה לעשות פרסומת, היה כתוב אני זה יוריד לי את זה כבר אוטומטית, כי אם אתה לוחץ פה משחק חדש ולוחץ להוריד אוטומטית, אז זה מוריד לך אוטומטית את המשחק. המשחק הזה הוא מסופרסל שאתה יכול לזכות בפרסים מסופרסל מאיזה משחק שאתה רוצה שלהם, כולל ברול סטאר. זה די שווה כדי להוריד. שנייה, עושה לכם קט קטן. אוקיי, אז סיימתי את הקאט, עכשיו אנחנו עם לורי ולארי, במקום אדגר, באזור חם עסק פתוח, זה השם של המפה. בואו נתחיל. יש לי 2-3 טיפים קטנים לתת לכם. קודם כל, תתאימו מפה. להתאים מפה זה אחד הדברים החשובים במשחק. להתאים מפה זה אומר, כל דמות צריכה מפה משלה. למשל, במפה הזאת ניקח את לארי ולורי. למה? כי אפשר להתחבט פה בשכים ואחרי זה להתקיף פה.
מפה כבר, וזה פשוט מוחק. דבר שני, אני לא ממליץ כל כך במשחקים סולו, אני אישית לא כזה לשחק סולו, כאילו לאחרונה, לשחק יותר בקבוצה, כי זה כאילו יותר כיף מבחינתי אישית, אבל צריכים להתאים בגולרים, לאירועים, כי בגולר למשל שהוא לא טוב בסולו, כמו פוקו עכשיו, לא מוריד כל כך הרבה דמג', הוא מוריד הרבה דמג', אבל המטרה שלו זה בעצם לרפות ולהיות בקבוצה. האירועים שלו ממליץ לפוקו, הגולר הספציפי שלו בקבוצה, זה נוקאוט, הוא לא תמיד טוב בזה, כן? אבל הוא טוב, אבל הוא מטורף הוא מטורף בכדורגל. אז זה מאוד מעניין דווקא. אוקיי, האמת אם לא שמתם לב מכל מה שחפרתי לכם, אנחנו די קרובים לנצח, ונעבוד אותם כאן. טוב, ניצחנו. וגם מאסטר פלייר, וכמובן שאני הכי הרבה ניצחונות. וגם הכי הרבה ניצחונות, ולכן אנחנו לא יודע איך קוראים לו, סטאר פלייר. אני עדיין אומרת לכם בכל המשחק החדש, היה לי שישיקו אותו, היו פה את הסימן ולמטה שישיקו אותו עוד מעט, נראה לי במוצא שישיקו אותו והביאו אותו לכל יום של הראשון. הוא נראה לי יעלה כסף, אז כדאי לכם לקחת אותו עכשיו ולקבל חינם, כי עכשיו הוא חינם, לא יעלה יותר כסף, הוא יעלה כסף רק מתי שיגמר המבצע הזה. אז בבקשה, לכל מי שלא מוריד כסף, לכל היוטיוברים שמפרסמים את זה, תכתבו אליה שלח אותי, ואם הם יראו את הסרטון הזה, כנראה שזה ממני. אוקיי, אז עכשיו אנחנו לא השגנו, אז זה לא טוב ממניות, אני כזה טיפש. לא לשחק בנוקאוט, סליחה, לא נוקאוט. הדמות האהובה עליי זאת אתגר. פעם זאת הייתה בל, פעם זה היה בו, כאילו לא מטורף. כן, לא אתמול השגתי אותו למקס לבל הראשון שלי. באמת זה כיף. יש לך הכל לדמות, אתה מרגיש מטורף. אאוץ', באמת. טוב, בואו נראה, אני אעשה לכם פה קאט כי זה משעמם. טוב, נגמר הקאט. הצלחנו, להבטיח לכם גם לסיבוב הקודם. הפסדנו בסיבוב הקודם, אבל עכשיו ניצחנו. אני מקווה לא לעמוד בכל שאר הסיבובים, כי אני עשיתי בסיבוב הקודם, אני מקווה גרוע, אתם יכולים תגובות צביה גרוס, אבל תקשיבו, מי שכותב את זה, אני אקבל לך סימה. באמת. רציתי, אבל הייתי שנים לבין כולם שונים. ודי טוב, אני מניח. לא, בסדר, לא מאמין.
לא יכול להאמין לזה. המפעים את זה שעושים... אני מעכשיו שאני מתמיד עם מוזיקה גנאים לאחרים. מי היה הקורבן שלי? אני יודע מי היה הקורבן שלי. הוא יהיה הקורבן. הנה קורבני. עשיתי לו עליי. טוב, סיימנו. נמשיך כעת. אני הבאתי לכם להשקיע בכמה שניות מהסרטון. אוקיי, נועם. הוא לא חבר שלי, לא רוצה אותו. חייב ללכת לנועם, כן, מעודד, בקשר לנועם. אני מדבר איתו. איפה נועם? הנה נועם, נועם, חבר שלי. חבר שלי מאוד. מיסטר פרו. אוקיי. אז אני רוצה לפחות שתשחק עם מישהו. אבל לא, אין לי לפחות לשחק. לא יודע בן אדם הזה. אעשה לכם קט קצר. עושה 3, 2, 1 ואתם תראו שאני מנצח. 3, 2, 1. כן, בום. ניצחתי, let's go. תשארתי לזה. אמרתי לכם שלי יצא. פשוט זה בחודם שלי, לא יודע. ככה זה החיים, זה זורם לכם בדם. טוב. אני רוצה כבר שיצאו קווסטים חדשים. כמה שעות תיקח? עוד 19 שעות, אני צריך לחכות. אין אחר, אבל סתם הפגזתי עכשיו, נו באמת. אני מניח שהיה פה אחלה סרטון. אם אתם נהנתם גם, תשכחו לשים לייק וסאב. הסרטון הזה הולך להיות חם, אני מרגיש את זה, ובבקשה. לא העליתי הרבה זמן סרטונים והחשיפה שלי כמעט יורדת לאפס, כי היא כבר ירדה לאפס, אז אני רוצה שחברים תרשמו לערוץ ותתנו לייק לסרטון. אפשר גם תרשמו למועדון חברים שלי, אולי תתנו קצת מנה מזומן, לא ישמעתם ככה. בקיצור גם תלחצו לפעם ותצטרפו, ביי.